מצלמת אותי? לא, את לא עושה את זה עכשיו. הקינה כואבת וקשה, שים אותה ברגע זה. את יותר יפה. זה לא מוכן עדיין? זה לא מוכן. בטוח בסוף הלוגו יהיה של הגג במקום הנוער. תקשיבי. אז התחלנו לשיר שיר. זה הולך ככה. זה הולך ככה. הקינה כואבת בין רגליי. כן, אני מכירה את כל פעם שלך מצליחת את זה על אחריי. מה? את יותר יפה שאת לא נאמנה אליי. יש גם פה הכל, עליי, הכל, עליי, הכל. עליי. את דואגת יום יותר מדי. הכל עליי. הכל עליי. ואיזה עוד שיר יש לו? איזה עוד שיר יש לו? זה שיר הכי שמכירים אבל. כמו שלמה השמנה מכיר אותו מזמן. איזה עוד שיר יש לו? שלמה לא, השיר מוכר. אני מכיר אותו. אבל שיר מוכר. קיצר אין ליוני בלוק שירים מוכרים. זה מה זה לא נכון, אני מתה עליו. רק את. תראי מה קורה לשוקולד כשהוא נמס. אחלה שם לשיר. אחלה שיר. אני רוצה גומי גם. אני רוצה עוד אחד אבל. כן. אבל כשאת במחזור הבטן מתחילה לקרקר. עוד זונה. ככה אני בבית שאת לא תעלי את הסרטון הזה. וידוי יפה, וידוי יפה. לא, זה אחלה פרסומת ליום הנוער. הקינה כואבת. בוא נסביר סרטון. אנחנו באמצע הרום, את חפסי לצעוק את זה. בוא נסביר סרטון עכשיו ליום הנוער. רוצים לבוא ליום הנוער? כן. לא, לא. רוצים את הפגיעות. כן, כן, כן. רוצים לבוא ליום הנוער. לא, זה רוצים לקריות? כן, כן. אז בואו ליום הנוער. כן. יש גם... נשמע כמו את לסבי. נגיעות. נגיעות עם קצפת. לסבה. נגיעות עם קצפת. איך זה דוחה. והלכת תבוא שלך. היא נגלה מעצמה. פרסומת לאיגי. נגיעות בתחת. כן. נגיעות, כן. לא, אבות נגיעות. באו לאיגי. מה זה משולש כאילו? איך, את דוחה. אבות משולשים. כן, כן. מה סופגניות? תצאו